היי לכולן, איזה כיף שחזרתם לעוד ולוג. אז כן, אני בדירה החדשה שלנו, כמו שראיתם בטח מהכותרת, אנחנו עוברים דירה. אנחנו אמורים להיכנס ממש בעוד כמה ימים, בעוד שבוע בערך, אבל נראה לפי הדברים שהזמנו אם הם יגיעו, בעיקר הספה שעוד לא הגיע, וכאילו אם אין ספה זה כבר ממש ממש מבאס. כי באמת אין איפה לשבת, ואנחנו לא לחוצים לצאת מדירה שאנחנו סוחרים, אנחנו אצל אורן של טל, אז אולי אנחנו נמשוך עוד כמה ימים, ממש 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 מקווה שזה יגיע עד החגים. כרגע באתי לדירה כי אני צריכה לחכות שיבואו, קודם כל להביא לנו מזרון חלופי, הזמנו מזרון, וצריכים להביא לנו מזרון חלופי לבינתיים, והם צריכים למדוד פה את הבניין, אם נכנס המזרון, או שצריך מנוף, מעלית, עניינים, אז הם צריכים לבוא לבדוק, אז הם צריכים להגיע בין 8:30 ל-10:30, ואני צריכה לשבת ולחכות פה עד שהם יגיעו. באמת קצת נעלמתי בתקופה האחרונה, כי מהרגע שמצאנו את הדירה, קודם כל נפלנו על בעלי דירה טפו-טפו, מקסימים. אנחנו אמורים להיכנס בעוד שבוע, כמו שאמרתי, אבל כבר קיבלנו מפתח לפני שבועיים בערך, כאילו אמרו לנו, אף אחד לא גר פה, אתם יכולים לקחת את המפתח, להזמין רהיטים, להזמין מה שאתם צריכים לנקות, הכל בסדר, וזה ממש לא מובן מאליו. בעיקר הבנתי את זה אחרי ששמעתי כל מיני סיפורים על בעלי דירה, וזה ממש לא מובן מאליו. אז כבר קודם כל באנו לנקות פה ניקיון יסודי, איזשהו יום שבת, כבר ממש ממש ניקינו וצחצחנו. עדיין יש, כאילו, נצטרך עוד פעם לנקות לפני שניכנס, לשטוף הכל כמובן. נראה לי שלא כל כך ניקו פה, בלי להשחיר אף אחד. אז אני עוד לא אראה לכם את כל הדירה, כי באמת אין כל כך מה לראות, אין פה שום דבר מעניין. אני יכולה להראות לכם וילון שתלינו, כן. יש גם פה, בצד השני, לא מעניין. ואני רוצה להראות לכם, האמת זה משהו שאני ככה מאוד גאה בעצמי. המקלחת והשירותים פה היו בצבע חום בש כזה, ישן ולא יפה. ואמרתי, די, אני חייבת לשדרג את זה. אם אתם זוכרות בבלוגים, הראיתי לכם, רגע, אני אדיקור. הראיתי לכם הרבה פעמים שאחותי, נגיד, צבעה את המטבח וצבע ארונות וכאלה. אז אמרתי, אני הולכת לצבוע את השירותים שיהיה פה כיף ונעים, ואני רוצה להראות לכם את התוצאה. אני מקפיצה פה תמונה של הלפני, שתבינו איך זה נראה, ואם אתן לא עוקבות באינסטגרם, הראיתי שם קצת יותר מהתהליך, שיתפתי יותר, אז אני רוצה להראות לכם מה יצא. התעלמו פה מהידית, אני לא הצלחתי להוציא אותה, אני צריכה שטל יוציא אותה. תראו את הידיות, הזמנתי בצבע זהב. מאלי אקספרס, באמת לעומת הארץ, זה מה זה יותר זול. עלו לי 10 ידיות 40 שקלים, שזה ממש ממש זול, אז תראו איך זה נראה, ממש יפה, כמו שאמרתי, פה אני צריכה להוציא אותה, זה מה שהיה אגב, כסוף מכוער. זה ממש ממש שדרג ופתח את המקלחת. מה שכן, המראה פה היא ישנה, וזה ממש ממש מבאס אותי, זה מכוער. אני צריכה לראות אם יש איזושהי מסגרת שאני מוצאת להדביק פה על המראה, ואז כאילו זה כבר ממש ישדרג את זה. תגידו לי, מה חשבתם על השדרוג שעשיתי? תקשיבו, באמת. אם יש לכם רהיטים בבית וכל מיני דברים יותר ישנים, אתן כל כך יכולות לשדרג את זה בכמה ימים, בכמה שעות, ותראו את האור שפה, תראו איזה אור טוב, ופה הולך להיות החדר ביוטי שלי. וכאילו פעם ראשונה שאני מצלמה פה ואני קולטת איזה אור יש פה, איזה כיף, נראה לי לקחתי את החדר הכי מואר בבית. אז באמת אין פה עוד יותר מדי, אני רציתי לרעת את החדר הזה לפי הטעם שלי, אבל היה פה מין ארון, אני אראה לכם עכשיו, מין ארונית ושידה, והם לא רצו להעיף את זה. אז צבעתי גם את הרהיטים פה בחדר, אני רוצה להראות לכם. תראו איזה מהמם. האמת חבל שלא צילמתי לפני, כמובן שאני עוד אצבע פה את הקיר והכל, אבל בכל זאת בא לי שתראו איזה יופי זה, כאילו איך זה משדרג. זה היה הצבע לפני, אני התעצלתי לצבוע מבפנים, אמרתי די, יש גבול. אני עוד פעם בדירה, ממשיכה את הבלוג אוטו מפה, האמת שתכנתי להמשיך מהבית, אבל לא הספקתי לצלם כלום. אני רוצה להראות לכם, תראו איזה שרשרת יפה, ואת העגילים, איך אני אוהבת. זה משני יעקבי, תכשיטים חדשים שקיבלתי ממנה לחג, סופר מהמם. סתם רציתי לשתף אתכם, כי
ענדתי את זה עכשיו בפעם הראשונה. אני האמת נוסעת תכף לאחותי יום שישי היום. האמת שלפי התאריך היינו אמורים להיכנס כבר אתמול לדירה בראשון לתשיעי, ששום, היום השלישי. שלשום, אבל פשוט אין ספה עדיין ואמרנו כאילו נמשוך את זה טיפה, אז אנחנו כנראה ניכנס בראש השנה, נעביר את כל הדברים האחרונים שזה השידות ודברים כאלה. אתמול בערב הייתי במקסטוק ואין, זה פשוט כאילו הסניף בנתניה בפולג, כל יום שאני נכנסת אני מוצא דברים חדשים, זה פשוט משהו עזוי, אז אמרתי שיהיה נחמד שאני אראה לכם מה קניתי. עוד אין לי כל כך איפה לצלם, אני עוד לא יודעת איפה אני הולכת לצלם הכל, אבל נראה לי אני אעשה את זה על הרצפה ואתם תסלחו לי. המוצר הראשון שאני כן רוצה להראות לכם זה כבר הספקתי להרכיב אותו, קניתי כיסא לחדר ביוטי. האמת שהיה לי קצת קשה למצוא כיסא, הייתי באיקאה ותקשיב עם כל ההוצאות באמת לא רציתי להוציא 500-600 שקל על כיסא, ואתמול נכנסתי למקסטוק ופתאום ראיתי כיסא ב-200 שקלים ואמרתי אותו אני רוצה. אז זה הכיסא, הוא אפור כתיפה, תראו סופר מתוק, באמת אני לא צריכה יותר מזה, זה גם הסגנון שרציתי וגם לדעתי את המראה לא ראיתן, זו מראה מאיקאה. אני באמת ממש אהבתי את המראות וינטג' האלה שיש הרבה בפינטרסט וזה, אבל זה מראות מאוד יקרות וזה היה בשבילי פתרון מעולה, היא גם די גדולה, זה 78x78, כאילו זה מתאים לי. עוד לא החלטתי אם להעמיד אותה או אם לתלות אותה על הקיר, כאילו החדר עוד לא מוכן, הוא עם כל הקבלים האלה וזה, אז לא להתייחס, זה לא יהיה ככה. היא עלתה לי באזור ה-285 לדעתי, כאילו באזור ה-300 שקלים, שזה באמת אחלה מחיר למראה. פה יש את כל הדברים שלי שאני גם צריכה להתחיל לסדר, זה גם קניתי באיקאה אגב, אמרתי שאני לא רוצה שיהיה לי ממש פינה למגעץ כי זה יתפוס לי מלא מקום, אז יהיה לי כזה קטן שאני יכולה לשים אפילו על המיטה או על הספה איפה שאני אגעץ, וגם קניתי את זה מאיקאה. ובואו אני אראה לכם מה קניתי במקסטוק. טוב, אז האמת שאין יותר מדי דברים, קניתי קודם כל את כל הקופסאות, וואי ברח לי השם של זה, זה לא קופסה, וואי ברח לי, לא משנה, הארגוניות האלה מפלסטיק, שיהיה לי גם לתחתונים, לגרביים ודברים כאלה, גם לחדר ביוטי שלי בתוך הארונות, זה נראה לי יהיה ממש ממש נוח. קניתי סט לקפה תה וסוכר, תקשיבו, זה פשוט הזיה, זה גם האמת, אני לא אגיד לכם שזה הסט שהכי אהבתי, אני גם לא כזה אוהבת שזה בגדלים שונים, אבל אני אשכרה לא מצאתי שום דבר נורמלי, בצבע לבן, רגיל, הכי פשוט שיש, אני לא יודעת, זה משהו עזוי. היחיד שמצאתי זה בפוקסום, שזה עולה 80 שקלים לאחד, כאילו עם כל הכבוד, אני לא רוטשילד, אין לי 80 שקלים לקופסה, אז אמרתי אני אקנה בינתיים את זה במקסטוק, זה לבן, זה חמוד, ועם הזמן אם אני אראה שזה לא נוח לי שהם בגדלים שונים אני אחליף. קניתי את הקרש חיתוך הזה, פשוט שיהיה לי עוד אחד, האמת שיש לי שתיים שקניתי בפוקסום, ואחד אמרתי שיהיה לי עוד אחד פשוט, כי אנחנו גם מפרידים בשר וחלב, אז אני צריכה שיהיה לי כמה קרשים, וקניתי מלחייה, האמת שקניתי כבר שתיים כאלה בלבן ושתיים בשחור, ואחת שחורה לא הייתה טובה. ואם אני כבר מראה לכם דברים, אז פשוט שתפתי את הכוסות והשארתי אותם לייבוש פה. זה שישייה בלדעתי 60 שקלים, אני מתה על זה שהן גדולות כאלה, קניתי זה ממקסטוק, שתפתי כבר בפעם הקודמת שהייתי במקסטוק לתבלינים, אז אני אחזיר את זה למקום. זה המקרר שקנינו, שעוד לא חיברנו אותו, אנחנו נחבר אותו בסופה שלדעתי, ואז שבוע הבא כבר נקנה את המצרכים. זהו, בינתיים אני נראה לי אלך לסדר טיפה את הדברים, תגידו לי אם בא לכם שיהיה גם סרטון שאני אראה לכם את כל הכלים שקניתי למטבח, איך אני מארגנת את המטבח, זה בטח יקרה בימים הקרובים, אז תגיבו למטה. איך אני מסדרת את החדר ביוטי, הכל הכל הכל, תכתבו לי שאני יודע אם זה משהו שמעניין אתכם, ואני אסיים פה את הוולוג הזה. אני אשמח שתירשמו לערוץ אם אתן עדיין לא רשומות, תעשו לייק, תשאירו תגובה, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי ביי.